נעשה עכשיו, אנחנו נעשה ניסיון, בסדר? הניסיון הזה תלוי אך ורק בך. זאת אומרת, את שולטת ב-100% בכל הצעדים. קודם כל יש לי פה חוויית קלפים שעוד לא פתחתי אותה. אוקיי. תחזיקי אותה ביד, תוציאי את הקלפים החוצה, כל החבילה. יצא הכל? כן. מצוין. חוץ מהחבילה יש פה תרנק עם הכרטיס הביקור שלי, אבל תכף אנחנו נגיע לזה. בסדר? זה בסוף. אז זה בשביל לקבל כרטיס ביקור. עכשיו תערבבי את החבילה. איך שאת יודעת, איך שנוח לך. איך שבא. היא קלפנית. כן, אני רואה שהיא... זה עבודה טובה מאוד. ברגע שאת מרוצה... אוה, כמעט. ברגע שאת מרוצה מהערבוב, תגידי לי שאת מרוצה מהערבוב, הכל טוב ויפה. אז זהו, עכשיו אנחנו צריכים להתייחס לארנק. למה? כי בארנק הזה, חוץ מכרטיסי ביקור, יש לי גם עוד משהו. נכון, זה כרטיס ביקור שלי נוסף, אתם תכף תראו את הזה, אבל יש פה גם קלף. את הקלף הזה אני אבקש ממך להחזיק תכף ביד, בסדר? אבל עוד לא להפוך אותו. בסדר? אז אם נוציא אותו החוצה, הקלף היחיד שיש פה, עוד לא להפוך אותו. ועכשיו את זה נשים בצד, אנחנו לא צריכים, שימי לב. את ערבבת החבילה, אני חוזר לרגע לשלבים. הוצאת את הקלפים האריזה, ערבבת, הכל בסדר. כאן היה קלף אחד בודד, נכון? נכון. יופי. עכשיו תראי דבר מעניין, בשלוש שלי, שנינו בבת אחת הופכים את הקלף לצד השני. אוקיי. כדי לראות את הפנים שלו. מוכנה? שלוש. אחת, שתיים, שלוש. יאו, חזק. וואו. טוב. הצליח לנו. וואי, רונן.